בוקר טוב לכל הנוכחים, מקווה שאתם בטוב. יום חמישי בשבוע, פילאטיס אביזרים, ולשיעור שלנו היום אנחנו נצטרך כדור ומשקולת קטנה. אני מקווה שיש לכם. אם הכדור קצת פחוס זה מצוין, זה רק יהיה יותר נעים להישען עליו ולהשתמש בו, ושיהיה לנו יום שקט ופורה עד כמה שניתן במסגרת התקופה. עוד דבר קטן, שבוע הבא אני משנה קצת את המסגרת שלנו, אנחנו נמשיך לעבוד, אני אפרסם את זה גם בקבוצות וואטסאפ של הסטודיו, אך באופן כללי השיעורים שאני אתן הם יהיו בימי ראשון, בימי שלישי ורביעי, ובימי שני וחמישי אני רוצה להתחיל לעבוד פרונטלית בקבוצות קטנות בסטודיו בחלל הזה, כמובן שהוא מוגן ויש לו בקרבת מקום ממ"ד, ולכן אני יכולה לעבוד באופן הזה. אז אם יש מי מכם שמעוניין לעבוד גם פרונטלית, אז בבקשה, יש אנשים שמאוד קשה להם לעבוד במתכונת הזו של זום ופתיחה באינטרנט, אבל אם יש מישהו שרוצה לעבוד בפרונטלי, מוזמן לכתוב לי, כי אני יכולה להכיל בין 3 אנשים ל4, זה המקסימום. אז בואו נצא לדרך. כמו שאמרתי, אנחנו עובדים הבוקר עם כדור ומשקולת קטנה, ובואו נתחיל קצת לעשות לנו סיבובי כתפיים, לברר מה קורה עם הגוף, ונסובב קדימה, מה קורה עם הגוף אחרי הלילה האחרון, אחרי השעות האחרונות, איך הוא מרגיש. בואו נתארך ימינה ושמאלה, מאוד פשוט, בבקשה בלי תוספת כרגע של ידיים, רוצים להרגיש את האורך של הצדדים שלנו, בנשיפה ולהחליק, ולהחליק יד על הצד, ולהחליק, ולהחליק עוד פעם אחת, ולהחליק, ונעצור. רוטציה, ימין, וכעת אנחנו מכים עם הידיים שלנו מצד לצד, ואם אתם מרגישים כבר שהגב קצת יותר תנועתי, תנו לידיים עוד יותר, תנועה, שימו לב שהבטן שלכם מחזיקה היטב לצלעות האחוריות, תלקחו קצת את הברכיים, ואנחנו נשארים בפעם הבאה ימינה, להישאר, ויד נגדית לרגל, אנחנו בפיתול מנסים קצת להגביר את המתיחה לגב. צד שני, וקצת להגביר את המתיחה, אפשר עם הגן, אפשר עם הכל. נחזור למרכז, ניקח יד ונתארך עם פיתול. דרך המרכז אנחנו עוברים לצד שמאל. בואו נעשה בהתחלה עם יד אחת, כדי לראות מה ההשלכות של הרמת היד
על הגב שלנו, ואז אולי נוכל להוסיף, אנחנו עוברים דרך המרכז, אולי נוכל להוסיף שתי ידיים. אז בפעם הבאה תעלו עד למעלה, לעלות, לשלב את הידיים ולקחת רוטציה מהצד אל הקדימה, אל הצד ולעלות. ברכיים רכות, ישבן מכווץ. הצידה, אנחנו רוצים להרגיש את הצד של הגב, הבטן עוזרת לנו לשמור את הצלעות במקום, באנו קדימה, שימו לב, לאט לאט הצידה, לשעות ולנשום, וממש מרגישים את התקיעות על הבוקר של האזורים הללו, נכון? זה לאו דווקא רק תקיעות שנובעת מחוסר תנועה פיזית, אלא גם מכל מיני דברים נפשיים שעוברים עלינו. וזה בסדר גמור לשים לב גם לזה, כי אנחנו לא חסינים מכלום, וככל שנקבל את המצב הזה כנורמלי, נורמלי מאוד, אז כך ייטב. זאת אומרת, לא המצב הזה, המצב שאנחנו מרגישים גם את הנפש שלנו, שזקוקה לעיבור. ולאט לאט בפעם הבאה, כשנגיע לפנים, הנה כבר אנחנו רואים שהגוף מתחיל להתרכך, נכון? אחרי כמה פעמים, תישארו כאן, יפחו את הידיים, ממש ככה אני רוצה שתעשו ברכיים, הבטן שולחת את הצלעות האחוריות אחורה, נניח את הידיים על ירך, וגב עגול, הידיים עודפות את הירך, ובנשיפה גב ארוך, נרחיק קודקוד מזנב, גב עגול, הבטן לצלעות האחוריות, וגב ארוך. עוד פעם אחת, גב עגול, להישאר בגב עגול, להגדיל קצת את הפיסוק, ולסירוגין כתף פנימה, בכל פעם, תנו לגוף את הזמן, מכיוון שהוא צריך להכיל את המצב ובאמת נימתח, לא יעזור שנעשה תנועה מהירה, אלא תעשו לא כמות אלא איכות, תנועה מוקפדת, קשובה. עוד אחד. אנחנו מרפים את הגוף למטה, לוקחים את הכדור, וכשאנחנו נשענים עליו, לאט לאט מגלגלים אותו קדימה. אנחנו משתמשים בו כדי להרפות את הגב העליון למטה, ולתת לראש להיות כבד, כך שהקודקוד שלנו דוקר מטה. בכל פעם תאריכו רגל אחרת, פעם את רגל ימין, משרישים את העקב לאדמה, מרגישים את המתח בשרירים האחוריים של הירך, ופעם את שמאל. לא להחליף רגליים מהר, כדי שזה יהיה אפקטיבי, והשרירים האחוריים של הגוף יקבלו את המתיחה, צריך לעשות את זה מאוד מאוד לאט. אנחנו מרככים מחדש את השרירים, שבתקופה הזאת מן הסתם, בגלל המצב, הם יותר נוקשים, עוד יותר ממה שבימי שגרה. ובואו נקח את הפעם רגל אחרונה, וכשהידיים שלכם על הכדור, אני רוצה שתשלחו את הטוחס רחוק רחוק אחורה, פיסוק די רחב, ולנסות לרדת למטה, עד היכן שהעקבים שלכם לא עולים. עכשיו בואו נגיד שהעקבים שלי עלו כאן, אז מה שאני עושה, אני מגיעה עד הנקודה שהעקבים לא עלו.
ובמקום הזה שוהים, לא משנה איזה, אנחנו רוצים לתת לישבן להיות כבד כלפי מטה, ולעקבים להיות כבדים כלפי מטה. ואם קשה, כי זה מתח חזק בראשי, אז לתת לגוף שלכם לעלות קצת ליישר ולחזור חזרה. ומי שאין לו בעיה ומגיע למצב של כובסת, אני רוצה שקצת תגלגלו את הגוף קדימה ואחורה ותיתנו לעצם הזנב שלכם עוד ועוד לשקוע למטה. לשקוע למטה, להיות כבדה, כדי שיהיה טיפול טוב לגב תחתון. אנחנו נשארים חזרה, לופתים יד אחת ומציצים מעבר. צד שני, יד, אני אעשה את זה עם הגב, יד, כן, עם היד שעל הכדור, מחליקה אותה כמה שיותר הלאה, שהיא תמתח לי את הגב התחתון האחורי, ואת היד העליונה אני מרימה ומאפשרת לצלעות הצידיות לעבוד. בואו נעלה, אנחנו כדי לעלות מכאן, אם היינו הרבה זמן למטה, אנחנו קודם כל עודפים את כפות הרגליים לתוך האדמה. קודם כל, כדי לגייס את השרירים הקטנטנים שסביב המפרקים. לוקחים את הכדור ובין שתי הידיים תולשים ומייצבים. לתלוש את השכמות ולייצב את השכמות. אז כשאנחנו עובדים עם אביזר, הוא עוזר לנו להרגיש יותר את השרירים המייצבים שלנו. לתלוש, השרירים שהם פחות מודעים, וזה השרירים שתומכים לנו בשלד. אז בואו נייצב את השכמות, זה אומר להחליק את הכתפיים לאוזניים, ונרים את הידיים עד הנקודה שאתם שומרים על הקשר עם הכדור. נוריד חזרה, והכתפיים רחוקות מאוזניים. אני התרחקתי כדי לראות שתראו גם את הכדור, את הרמה, וזכרו שלהרים עד היכן שאין עומס בעורף, ומצד שני שהכתפיים רחוקות מהאוזניים. בפעם הבאה אנחנו נשארים למעלה, ומקרבים ומרחיקים את הכתפיים מהאוזניים. להרחיק עוד פעם אחת, אנחנו מרככים את הברכיים ומתארכים ימינה ושמאלה, לסירוגין ולאט. עכשיו, בגלל שהידיים שלנו עם כדור, שימו לב שהכפיפה הצידית היא קטנה יותר. לא שזה משנה, אני רק רוצה שתשימו לב לעובדה הזאת, ועוד דבר שחשוב לי זה שתשמרו את הכדור בהמשך לקו התנועה של הגב, בהמשך לקו הראש, להבדיל אלפי הבדלות לא לעשות דבר כזה, כן? כי זה לא התנועה האפקטיבית שאנחנו צריכים. יופי, מצוין, נשחרר ונעשה רוטציה, צלע לאגן, מרכז, כן? צלע לאגן, וגם פה כיוון שהכדור הוא שומר לנו את הידיים די קרובות, אנחנו לא יכולים לעשות הרבה פיתול, הפיתול הוא יחסית קטן. עכשיו שימו לב איך אני אוחזת את הכדור, זה רק כשהידיים ישרות, אנחנו לא אוחזים אותו ככה, כן? לא בידיים כדי לא לעשות נזק שורשי כפות הידיים. יופי, ועכשיו אני רוצה שנוסיף כפיפה ואישור ושיווי משקל על 2. אז שיווי משקל על 2, רוטציה, זאת אומרת לנתק את העקבים, כן? לנתק, חזרה, ירדנו, כפיפה,
שימו לב שכשאתם כופפים את הרגליים, פה אנחנו בפילאטיס. כלומר, מכופפים את הרגליים כל עוד הגב במנח ניטרלי. ונעלה, בואו נעשה את זה שוב. 1, צלע לאגן, מרכז, מרכז, לרדת למטה, ורוטציה. אנחנו למדים שהרוטציה היא יחסית קטנה בשני המצבים. עכשיו אנחנו מרימים את הידיים מעבר לראש כמו קודם, ועושים את אותו תרגיל. רוטציה, שימו לב שזה רק הגב שלכם שמשתנה, אין שינוי בידיים, ותמיד הגב הוא בין הידיים. יופי. עוד אחד כזה. נרים. למעלה. רוטציה כשהידיים מעלה. חזרה, לרדת, כפיפה, ורוטציה זה שימוש בשרירי הבטן האלכסוניים, צלע לאגן, כדי לתמוך בגב תחתון. ולעלות חזרה. יופי, הידיים מושכות פנימה, חוצה, כשהשכמות מיוצבות וחוצה. ועכשיו, תוך כדי עבודה הזו, אנחנו מנתקים את רגל ימין. יופי, עוד אחד. נפלא, צד שני. לנתק. שיווי משקל. עוד אחד. חזרה ונשחרר. הכדור בצד, הרימו יד ושלחו את הכדור רחוק למטה. נעלה מעלה ונעריך את הרגל. לדקור 4 פעמים. 4 ולגלגל את הכדור. עלינו מעלה. להוציא רגל, לדקור למטה. אנחנו רוצים להרגיש את המרחיקים, אז הדגש הוא למטה. לא לתלוש למעלה. 3, 4. עלינו. 2, נהדר. 3, 4, מעולה, יופי, צד שני, כדור, לגלגל קודם כל בלי שום דבר, רק להרגיש את המתיחה, וחזרה. אז אנחנו מנסים בעצם לתלוש את הכדור עוד ועוד למטה, כנגד הכפיפה הצידית. וכעת אנחנו מוסיפים גם את הרגל הנגדית, כלומר אם התכופפנו עכשיו שמאלה, עלינו וימין, 1, ללחוץ, 3, 4, סגרנו, עלייה, 1, 2, 3, 4. עוד פעם אחת, עלייה,
1, 2, 3, 4. נשחרר לאט. בואו נניח את הכדור בין הירכיים, וניקח את המשקולת. עכשיו, יש לך משקולת קטנה מתחת ל2 קילו. קחו אותה. מעל 2 קילו, אל תיקחו. כן, אתם יכולים להחליף כתחליף, לקחת בקבוק מים קטן. פשוט כדי להגביר את המודעות לתמיכה של המייצב בזמן שאנחנו עובדים עם משקל. אז אני רוצה שנתחיל משהו קצת כיפי כזה, נחמד. 3, צעידה לפנים. הרעיון הוא בצעידה לפנים זה שאתם צריכים לשמור על המקרבים עובדים. והכדור שלא ייפול. עכשיו, הוא לא צריך ליפול, אני לא רוצה שהוא יהיה גבוה. אני כן רוצה שהכדור שלכם יגדיר לכם פחות או יותר את הרווח שאמור להיות לכם בהליכה בין הרגליים. ועוד דבר זה שמפרקי הירך ילכו קדימה, לא יברחו, כן, הצידה למשל, כך שלמשל הברכיים קצת יברחו, ואז זה דואג לכל הבריאות של הגפיים שלנו. יופי. אנחנו דוקרים את השמיים וחזרה. עכשיו אנחנו חוזרים למרכז ונשארים שם. סדרו את הכדור. משקל כשהשכמות מיוצבות. כפיפה רק עד היכן שאנחנו שומרים, אני מראה מהצד, את הגב במנח ניטרלי, כן? גב במנח ניטרלי, כלומר זה לא סקווט של פילאטיס או כפיפה של פילאטיס, היא לא כפיפה כמו שאנחנו עושים הרבה פעמים ביוגה או בעיצוב. אנחנו שומרים, מתכופפים עם הרגליים כל עוד הגב שלנו במנח ניטרלי. ועולים חזרה. לוחצים גם את המקרב, גם את המקרבים, ומוסיפים צלע לאגן. חזרה. צלע לאגן. חזרה. עלינו. שוב, עכשיו אנחנו נתחיל בשמאל. תדאגו גם לגב שלכם. יכול להיות שיש אנשים עכשיו שמתרגלים ומרגישים כאילו שהגב שלהם נוטה אחורה. זה בסדר גמור. 1. מרכז. מרכז. אחרון. יופי. רוטציה. מרכז. רוטציה. מרכז. נעלה. ניקח רק את ימין. קדימה. 4. מעגל בתוך מפרק הירך. 3. הכתף. 2. 1 ורוורס. 4. מול. 3. 2 ו1. נוריד. שימו לב שהיד עולה מתחת לקו הכתף. הצידה. ו4 מפרק כתף, 3, 2, 1 רוורס, 4, 3, 2, 1 דרך המרכז, מול ולהוריד, צד שני, גב, היד עושה מעגלים כשהיא מול הסטרנום, מול המרכז, 4, 3, 2, 1, ולעלות. זה מאוד מבלבל. 4, 3, 2, הצידה, להישאר, מעגל.
לתוך מפרק הכתף, 3, טווח הבטוח, ורוורס, 4, 3, 2, 1, לחזור מול, ויופי, עוד סדרה אחת, לכל צד, ישר הצידה, מעגל, 4, 3, להחזיק את מפרק הכתף, 1, 4, 3, 2, 1, חזרה, מול, הצידה, 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, למטה. מצוין. סובב כתפיים, ידיים מאחורי הגב. לתלוש ולהרים. לתלוש ולהרים. לתלוש ולהרים. לתלוש. עכשיו אתם מרגישים כמה הבטן צריכה לעבוד כשאתם עושים את זה, כדי שלא תהיה לנו הקשתה בגב. הבטן עובדת מאוד חזק כדי לשמור על הגב התחתון, ונשאר בידיים ארוכות. 8, 7, 6, 5, קטן, 4, 3, 2, ולמעלה. 8, 7, 6, 4, להחזיק חזק את הבטן, לצלעות האחוריות, עוד סדרה אחת, 8, 7, קטן, 6, 5, מתחילים להרגיש את הידיים, 3, 2, 1, למעלה, 8, 7, יופי, 6, 5, קטן, 4, 3, 2, נפלא, יופי, נעלה למעלה וקצת נשחרר. נהדר, יופי, תוציאו את הכדור בין הירכיים, ואנחנו לאט לאט עוברים לעמידת פסיעה. רגל שמאל אחורה, רגל ימין אחורה, רגל שמאל לפנים. ואנחנו עם המשקולת ועם היד ועם הכדור, מניחים תשתדלו כמה שפחות להחזיק את הכדור, ויותר להשתמש בו כמו שאתם תמיכה לגלגול. עכשיו, אני רוצה שתתחילו לגלגל את הגב לפנים על רגל הקדמית שלכם, כשהיחס בין היד לבין הכדור והגוף שלכם נשמר. יופי. ובפעם הבאה אנחנו נשארים בהטיה לפנים. עכשיו, היד של הכדור היא לוחצת, היא עובדת סטטית. היד שבצידי הגב שלכם ליד האגן היא עם המשקולת גם. וכפיפה ואישור של האמה. אחורה. ליישר את הגב. ליישר את הגב הרבה פעמים, לכולנו יש תחושה כאילו זה קצת באלכסון. ואחורה. כפיפה ואישור. 8, 7, 6, 5, קטן. 4, 3, 2 ו1. נעלה מעלה ונרד בגב עגול למטה. גב עגול, תניחו את המשקולת על הרצפה ואת הכדור בהמשך לרגל הקדמית. יד נגדית לרגל קדמית עולה על הכדור ויד של רגל קדמית נפתחת. בואו נעשה את זה שוב. איפה הראש? מול, בקיר מול.
או למטה אם כואב לכם בעורף. אנחנו רוצים כמה שיותר לפתוח את היד כלפי מעלה ולנשום. בואו נעלה לאט לאט עם המשקולת והכדור, הפעם בגב עגול. תחליפו צד. אז עמידה פסיעה, להבדיל, הרגל לא פתוחה, כן, אלא מגבילה, ואם צריך כדי לשמור על שיווי משקל, פשוט תרחיקו את הרגל קצת יותר הצידה. יופי, מחליפים את הידיים, וכעת נתחיל מההתחלה. אנחנו מורידים את 4 הנקודות של הגב לפנים, מגלגלים את הרגל, את הכדור לאורך הירך הקדמי, ויורדים בהטיה. סדרו את הכדור כך שיש לכם לחץ עליו, אתם לוחצים עליו, ועולים ויורדים לסירוגין. יופי. בפעם הבאה אנחנו נשארים בהטיה קדימה, וממשיכים גם עם המשקולת. כפיפה ואישור. לרבע את הגב. יופי. 3, 4, 5, אני לוחצת גם על הכדור, וגם משתמשת ביד בפשיטה. עוד 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, אחרון, 8. שחררו למטה, גלגלו את הכדור, שימו את המשקולת שלכם על הרצפה, והיד היא נגדית לרגל הקדמית. כופפו את הרגל הקדמית כמה שצריך. ואנחנו פותחים את היד הנגדית מעלה. בואו נחזור חזרה, ונעשה את זה מספר פעמים, עד שאנחנו יכולים רגע לעצור. אנחנו מרגישים פה את המתיחה בשרירים האחוריים של הרגליים, אנחנו משאירים פה את הגב, וזה פיתול פנטסטי. לנשום ולהחזיק רגע. לקחת אוויר, לכפוף את הרגליים, להחזיר את הרגל האחורית, לכפוף את הרגליים, ורגע לתת לגב שלכם, כשהקודקוד רפוי למטה, פשוט להיטלטל למטה. אני אראה את זה מהצד. עשיתי פיסוק קצת יותר רחב, ואני נותנת לגב שלי להיטלטל למטה. להיטלטל למטה. עד שאני עוצרת בנקודה מסוימת, ושוב נותנת לגוף שלי לשקוע קדימה. עכשיו כבר השרירים האחוריים של הירך קצת יותר נפתחו, והגב התחתון יש לו קצת רווחה. אז זה מאפשר לכם לשהות במקום הזה כמה שניות. לנשום תוך כדי. אנחנו לאט לאט עולים ויורדים לנו לרצפה. כשאנחנו על הרצפה, אנחנו מארגנים את עצמנו כך שהכדור יהיה שוב בין השוקיים, יותר אף פעם לא נשים כדור או אביזר באזור של מפרק, כלומר לא בברכיים. למה? כי בברכיים אין לנו שריר, אנחנו לוחצים ממנו והשינוי, אנחנו לא רוצים שהשינוי יבוא מהברכיים, אלא משרירים נמצאים יותר למעלה, יותר בקרבת האגן. שימו את הכדור, לחצו קבוע פנימה, וקחו את המשקולת שלכם.
ביד. כעת קודם כל שימו אותה לגוף ומספר פעמים רק תגלגלו את עמוד השדרה. לפני שאתם מגלגלים אחורה, half roll back, קודם תדאגו ללחוץ את המקרבים, לגלגל אחורה, ללחוץ חזרה ואז עולים למעלה. נעשה את זה עוד פעם אחת. עכשיו, אני לא רוצה כל פעם להגיד ללחוץ, לגלגל, ללחוץ, לעלות, אבל זה בדיוק ההוראה שאתם לעצמכם צריכים ללמוד לתת. שמשהו קורה לפני שהעיניים שלכם רואות את התנועה. זה הגיוס השרירי של המקרבים. אוקיי? ויופי. וכעת אנחנו מוסיפים יד, החוצה, רק אחת. רוטציה עד היכן שאין שינוי בגב, 4 בימין, והגב שלנו סטטי פה. 2, 3, עוד 1, 4, בגב עגול, צד שני, טווח הבטוח, 2, 3, עוד 1, 4, ידיים יחד, רוטציות, 4 ימינה, תמיד לפני הקושי. 4, צד שני, רוטציה, יופי, כל הכבוד, 3, עוד 1, 4, חזרה, מעולה, לשחרר. אנחנו יורדים עוד שלב, בלי המשקולת, למטה. וקצת עובדים על שרירי הבטן. עכשיו, נכון, יש לנו כדור בין הרגליים, ולכן מה שאתם צריכים לעשות זה קודם כל לארגן אחרי הגעתם למטה, סדרו את המנח הניטרלי שלכם. צלעות אחורה, עצם זנב גולשת, והאיזון ביניהם. עכשיו תוסיפו את הידיים תומכות בגולגולת שלכם, הראש כבד בתוך הידיים, הרווח נשמר, ואנחנו מתחילים לעלות את הכמות הזאת, אך ורק את הכמות הזאת, שאין שינוי בגב שלנו. שאנחנו מרגישים שהאגן שלנו למשל לא מתגלגל. עכשיו תשאלו אותי, אבל איך אני יודעת כשאת לא איתי אם האגן מתגלגל או לא? מאוד פשוט, יש לנו עיניים לכולם, אנחנו מסתכלים כשאנחנו עולים על הפיוביק, על העצם, ומוודאים שהיא נשארה רחוק למטה והיא לא מגולגלת קדימה, לא בולטת. אוקיי? זה הכל. יופי. ואנחנו גם מחזיקים קצת את המקרבים. עכשיו בואו נעשה 40 פעמיות קטנטנות. לפי 10, 9, 8, הדגש הוא למעלה, 7, 6, ראש כבד בתוך הידיים, 3, 2, 1, סדרה אחת, 2, 3, 4, 5, 6, 8, ראש כבד, 10, כלומר אנחנו לא מנסים להגיע גבוה, אנחנו פשוט מנסים לעבוד במקום ששורף באזור השרפתי, 5, 6, 7, 8, 9, 10, שאיפה, 2,
3, 4, 5, 6, כל הכבוד, 7, 8, 9, צלע לאגן, צלע לאגן, למעלה, ימינה, מרכז, שמאלה, אמצע, ימינה, אם אתם צריכים לרדת מדי פעם, עד לרצפה, יופי, לעשות את זה ולהצטרף חזרה, מצד לצד. שימו לב שכשאנחנו עושים צד לצד, יש יותר נטייה שוב לאבד את עצם הזנב, שעצם הזנב לא תישאר לחוצה רחוק למטה, זה הזמן לתקן, בואו נשאר ימינה, נעלה ובעצם עם היד הנגדית אנחנו מנסים להגיע רחוק, צלעות לוחצות אחורה, 5, 6, 7, 8, 9, 10, יד חוזרת לתמוך מאחורי העורף, 2, לחשוב על הצלעות והשכמות שדוחפות את הרצפה כדי שתהיו בפיתול, 6, 7, 8, 9, יופי, למטה ונרד. עכשיו, אני שמה את הידיים רחבות, זה מאפשר לצלעות שלי לשקוע, ובנשיפה, מרימה. לחץ על המקרבים באזור המפסעה ומורידים את הרגליים. להוריד בשליטה כשהעקבים שלכם הם נוגעים, לא כל כף הרגל נוגעת. להוציא אוויר שנייה לפני, ללחוץ על המקרבים למעלה ולהוריד כך שהעקבים בלי בומים. יופי, בואו נעשה את זה 4 פעמים. ולחיצה, אוויר ולמטה. מעלה, לחיצה ואוויר. אני רוצה שאת ההמשך נעשה אם אפשר עם ידיים מאחורי הקודקוד. עלינו, מעלה, לחיצה, הורדנו בקצב שלכם, 1, מעלה, רגליים, זאת אומרת זה ככה, זה פלג גוף עליון, רגליים, רגליים, פלג גוף עליון, להרים, להרים, להוריד, להוריד, עוד אחד, להרים, להרים, להוריד, להוריד, עכשיו להישאר, להרים, להרים, 4 פעמים, לנסות להאריך, 2, 3, 4, ולהוריד, גב להוריד. עכשיו בואו נגיד, אם זה מאוד מאוד קשה, פשוט מניחים לראש, לא משאירים אותו למעלה. 4, 3, 3 המפרקים של הרגליים בקו אחד, קווים ישרים. ולאט, סדרה אחרונה. עלייה למטה, לשחרר, כל הכבוד. אנחנו לוקחים את הכדור ביד ועולים דרך המרכז. לוקחים את הכדור, שמים אותו בצלעות האחוריות, ממש כך. עכשיו, אם זה מייצר לכם מתח פה, ישר, אוטומטית,
שימו ידיים כבדות. זהירות, עצם הזנב פה בנטייה להתגלגל. ברכיים שלכם יחד, ואתם דוחפים את הכדור אחורה, מקבצ'צ'ים אותו, על מנת שתוכלו לעלות טיפה. ואני אומרת, כמה אתם חושבים צריך לעלות למעלה? כל עוד כמובן שורף בבטן. לא שורף לנו באזור השרפתי, אנחנו צריכים לאט לאט להבין שזה כתוצאה מזה שהאגן יתגלגל שוב. יש יותר נטייה עכשיו שהאגן יתגלגל, ואז אתם צריכים לעשות משהו במחשבה שלכם, להרפות את עצם הזנב למטה, רחוק. יופי, אני רוצה שנשאר בשיא הדחיפה לאחור, ונעשה 10 ניות קטנות. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, עכשיו, אם אתם מרגישים ולשחרר, אנחנו עושים את זה עוד פעם, אם אתם מרגישים שאתם עדיין לא מרגישים את השורף בבטן, תרחיקו את הרגליים מכם, כנראה שהרגליים גורמות לאגן להתגלגל יתר כשהן קרובות לטוסים. 4, 5, 6, 7, 8, 9, צלע לאגן. צלע לאגן זה אומר שבכל פעם אתם עודפים את הכדור. זה בא מהכדור, זה לא בא מהמרפק. דוחפים אותו אחורה, מקבצ'צ'ים אותו, כאילו אתם רוצים עכשיו לעלות למעלה. ברגע ששרירי הבטן פה אסופים, אין שום בעיה כמובן לעלות למעלה, אבל כרגע זה לא העבודה שלנו. עוד 4 פעמים, ימין שמאל ימין שמאל, 2 ו3 ואחרון 4. לשחרר, יופי, דרך הצד למעלה, שימו את הכדור בין הירכיים, בין השוקיים. לתלוש, להרים ולהוריד. רגל תחתונה לוחצת את הכדור כלפי מעלה. רגל עליונה לוחצת כלפי מעלה. ואנחנו נעים על הציר הזה של רגל תחתונה, רגל עליונה. רגל תחתונה, רגל עליונה, תחתונה, עליונה, תחתונה, ואנחנו הולכים להישאר. 8, 7, 6, 5, שתיהן עובדות. שתי רגליים זו כלפי זו. 2, 1 ולשחרר. נפלא. יופי. בואו ניקח צד שני. אנחנו מתחילים ברגל תחתונה לוחצת כלפי מעלה, רגל עליונה לוחצת כלפי מטה. כמה שיותר רחוק הכדור מכן. להימתח, להתארגן מנח ארוך ולתלוש. רגל עליונה לוחצת מטה, רגל תחתונה ורגל עליונה. אל תחשבו על להרים את הרגליים גבוה, הרמה גבוהה תייצר עומס על הגב, וזה בדיוק לא מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים לייצר הפרדה בין הגב לרגליים ולהרגיש בסך הכל את המקרבים. פעם של העליונה
ופעם של התחתונה, שהם אלה שעושים את העבודה. הו, ועליונה, תחתונה, עליונה, תחתונה, בואו נשאר למעלה, ושתיהן, שתי הרגליים בו זמנים. 8, 7, 6, ללחוץ פנימה אל הכדור. 3, 2 ו1. אנחנו משחררים לאט, מקרבים את הברכיים אלינו, ועוברים חזרה, חוזרים אל הגב. הפעם ניקח את הכדור, נשכב כך שהכדור מתחת לעצם הזנב, זהירות על המשקולת שלכם, או אם יש איזשהו אביזר לידכם. אז אני שם את הכדור על עצם הזנב, דרך אגב, הכדור שלי קצת מלא מדי, מנופח יתר. אני מציעה לכם, בתום השיעור, אם הוא מנופח אצלכם יתר, להוציא ממנו קצת אוויר, זה הרבה יותר נכון, גם למייצבים וגם בכלל, זה יותר נעים. יופי, אנחנו לוקחים רגל אחת, מקרבים אותה, ולאט לאט מיישרים את הרגל הנגדית. עכשיו, אנחנו מנסים לשמור פה על שיווי משקל, והרגל הישרה היא נתלשת למטה. אתם יכולים להתחיל איתה ישרה, להרגיש אותה כמה שיותר כבדה כלפי המזרן, ואז קצת לנתק אותה. ואנחנו מצד אחד מנסים לכפוף את הברך כלפי השמיים, כלפי הגוף, ומצד שני לתת לרגל הישרה עוד ועוד להיות כבדה לכיוון הגרביטציה, כך שמפרקי המותן כסל או האזור של כופפי הירך הוא זה ייפתח. בואו נחליף לאט לאט רגליים. אז אנחנו צריכים כנגד הרגל הכפופה, שעוד ועוד מנסה להגיע לבטן, לקרב אותה למרכז, הרגל הישרה מנסה להתעלש החוצה ולהיות כבדה. עכשיו, זה לא ליישר אותה מהברך, פשוט לתת לה להיות עוד ועוד כבדה כלפי מטה. כך שהגרביטציה, הכובד שלה, תמשוך ותאריך את השרירים, את כופפי הירך. עכשיו, אם אתם לא מרגישים את כופפי הירך, צריך לשעות פה יותר זמן. לתת לזה את הזמן, לתנועה. וכנגד המשיכה של הברך למרכז, עוד ועוד לתלוש את הרגל הישרה למטה. יש איזה סוג של סינכרון ביניהם. בואו נשחרר לאט לאט, ועכשיו בזהירות אנחנו מוציאים את הכדור מתחת לישבן. נשארים לשכב, ופשוט להרגיש את התמורות של השיעור שלנו, מה הוא עשה לגוף שלנו, באופן הכי ראשוני, לעשות סריקה לאורכו של הגוף, ולתת איזשהו שם של תחושה שעולה מהגוף, נינוחות, פתיחה, רווחה, הקלה, משוחרר. ואנחנו מתייחסים למנח הניטרלי
בעמוד שדרה, הצלעות הכבדות אחורה ועצם הזנב שגולשת רחוק למטה. נרפה את כפות הרגליים. נרפה את הברכיים. נרפה את מפרקי הירך. נרפה את האגן. את בית החזה. את הידיים. כל הגוף כבד, שוקע למזרן. הגולגולת שלכם כבדה. מצח חלק, כבד. לחיים כבדות. ולסת. כעת בנשימה קלה שהולכת ונהיית יותר ויותר עמוקה, פשוט תנו לגוף להרפות, רפוי, משוחרר. כל אחד מכם יישאר במנח הזה עד כמה שנכון לו, וכשמיציתם, לאט לאט תתחילו לעורר את הגוף ולהניע אותו מאוד מאוד בזהירות. כשאתם מתרוממים, אתם תתרוממו רק דרך הצד, אולי יש עוד איזושהי תנועה שנחמד לכם לעשות בדרך. תנו לגוף את הזמן, צריך את זה. ואני אאחל לכם סוף שבוע נעים ושקט, ולהתראות בתוכנית שלנו בשבוע הבא. להתראות.